צפון קוריאה היא נחשבת למדינה המסוגרת ביותר בעולם, לדיקטטורה האכזרית מכולן. כזו שאין בה חופש ביטוי, אין טלוויזיה, אין אינטרנט, אי אפשר להתקשר לחול. סוג של אי שמנותק מהעולם. למקום הזה גם אין כניסה לישראלים, כמובן גם לא לעיתונאים. ובכל זאת שלחנו לשם את נפתלי הילגר, צלם ומרצה ללב המאפליה, וגם הצלחת לחזור כדי לדווח על המקום היוצא דופן הזה. משהו לפני שנראה את הכתבה, משהו בתחושה האישית שלך, איך זה להיות במקום כל כך מוזר כזה? תראה, זה אחד המקומות ההזויים, המשונים ביותר שאי פעם ביקרתי. התחושה היא באמת שאתה משתתף בתוכנית ריאליטי האח הגדול, אבל זה לא תוכנית, אלא זאת המציאות הקוריאנית. יש לך בכל מקום מעקב, אתה אף פעם לא לבד. אתה יושב בחדר, במלון, ואתה מסתכל על הקיר, ואתה יודע שיש שם מצלמה, ואתה מחייך על הקיר. הדבר המוזר ביותר, ואולי גם המעניין ביותר בקוריאה אחרי 10 ימים ביקור, שאתה מתחיל להתרגל. אתה מתחיל להתרגל למעקב התמידי, אתה מתחיל להתרגל לכל הדברים האלה. איך ידעת שעוקבים אחריך בחדר, במלון? המדריכים שלי, יש לי 2 פלוס נהג, כולם שאלו אותי בבוקר למה אתה יושב כל ערב מול המחשב ועובד. בחדר? בחדר. וזו שאלה לגיטימית, הם יודעים שאני יודע שעוקבים אחריי, ומבחינתם זה הדבר הכי טבעי בעולם. נפתלי הילגר, אז הנה הכתבה שהכנת 10 ימים בצפון קוריאה. הנה היא. תמונות מתחנת רכבת. שדה התעופה בפיונג יאנג, בירת צפון קוריאה, מחכים לצלם שלנו 3 אנשים עם משימה פשוטה. להיות הצל שלו כל זמן שהוא בשטח המדינה. אחד מהם מוגדר נהג, והשניים האחרים מלווים מטעם המפלגה. למה אדם אחד צריך 2 מלווים? כדי שיוכלו להלשין אחד על השני כנראה, כדי שיפחדו אחד מהשני. ככה זה כאן, מקומי שידבר עם הערבי, שינסה להעביר מסר, אפילו שישיר אליו מבט, ימצא את עצמו כבר למחרת, במחנה עבודה. אסור לך לצלם פה. אומר קוריאני שיושב במסעדה, לצלם שלנו. הדברים שתראו בדקות הקרובות הם בעצם תיעוד של התפאורה הגדולה בתבל. הצגה רבת משתתפים שהדיקטטור רוצה שתראו. הזרים שמורשים להיכנס הנה נלקחים למקומות מסוימים, כאלו שאמורים להציג את הדיקטטורה הצפון קוריאנית הענייה כסיפור הצלחה מסחרר. רק התמונות של אזרחים רוקדים ברחובות. אבל לפעמים החיים האמיתיים מופיעים בתוך הפריים. שימו לב מה קורה למשל כשמבחינים המלווים שהמצלמה קולטת חיילים במדים שמעזים לרקוד. נציג ניגש על החיילים ודורש מהם להתפנות למקום. רוחו של קים ג'ונג און, המנהיג העליון, שורה כמובן בכל מקום. הוא התחנך בשוויץ, נחשף לתרבות המערב, ולכן רבים האמינו שיש שונה מאביו, המנהיג היקר, ומסבו קים איל סונג, המנהיג הדגול, שהיו כמובן דיקטטורים אכזריים, אבל בפועל דבר לא השתנה. פולחן האישיות של המנהיגים כל כך גדול, שבמוזיאון החקלאות הזה למשל, מוצגים מחרשות ופיתוחים טכנולוגיים שקשורים בחקלאות, אבל הפריטים השמורים ביותר הם אלה. חפצים שבהם נגע אחד המנהיגים בכבודו ובעצמו. כיסא הזה ושולחן הכתיבה הזה, כשהנשיא קים איל סונג ביקר כאן ב-68, הוא השתמש בכיסא ובשולחן הכתיבה האלה, מסביר המדריך. צפון קוריאה מתקיימת ביקום מקביל, או יותר נכון, בחדר אטום. בלי אינטרנט כמעט, בלי תקשורת חופשית, עם טלוויזיה שהיא בעצם טלוויזיה במעגל סגור של המפלגה. ברחובות משמיעים רמקולים ענקיים תעמולה, שירים ונאומים על גדולתו של המנהיג. גם בתחנות האוטובוס וברכבת התחתית מותקנים הרמקולים, וכך למשל קוראים כאן עיתונים. העיתונים מוצבים על עמודים והאזרחים מעיינים בהם. הכבישים רחבים אבל ריקים, מאות קילומטרים של אספלט אבל כמעט שלא רואים מכוניות. ההסבר של המלווים לכבישים הריקים הוא שצפון קוריאה היא מדינה ירוקה, ידידותית לסביבה. אבל האמת היא שלמתי מעט יש כאן כסף לדלק. העוני כבד, ההכנסה הממוצעת לנפש בקושי $1,800 לשנה, הנמוכה בעולם. שופטים בחקלאות.
הערבים רוצים שנאמין שבכל תחנת דלק מופיעות ככה סתם להקות נשים כדי לשמח את העוברים והשבים, שהמפלגה עד כדי כך דואגת לשמח את האזרחים. מבקרים מהמערב נלקחים כולם לתחנת הרכבת התחתית המרהיבה הזאת. המלווים מסבירים שמדובר בתחנה העמוקה בעולם, 100 מטרים מתחת לפני הקרקע, ושהיא מגיעה לכל רחבי הבירה. אבל התחושה היא שהתחנה גם היא חלק מהתפאורה, כי אף זר לא הורשה לנסוע עליה יותר מתחנה אחת. יכול להיות שכל האנשים האלה הם לא יותר מניצבים שיורדים בתחנה הבאה, שייתכן שהיא גם היחידה. תמונות משידורי הטלוויזיה בצפון קוריאה, המנהיג צופה בתרגיל צבאי ובשיגור טילים. בעבור הצפון קוריאנים, המנהיג העליון הוא אל. המלווים לוקחים אותנו אל פסלי הענק של קים ג'ונג איל וקים איל סונג, וכאן הם מציעים לכל המערביים לרכוש פרחים ב-4 יורו, לקוט קידה עמוקה ולהניח את הפרחים אל מרגלות המאוזוליאום. בקוריאה הצפונית, להצעה כזאת לא כדאי לסרב. עשרה ימים היה הצלם שלנו בצפון קוריאה, 10 ימים שבהם ההצצה היחידה האותנטית שקיבל הייתה תוך כדי נסיעה ממקום למקום. מהחלון אפשר היה לראות מדינת עולם שלישי נכשלת, אבל כמובן שבמקומות האלה הרכב לעולם לא יעצור. תיעוד נדיר מהדיקטטורה של צפון קוריאה.